בראש השנה, כיפור והושענא רבה, כן. יש זמנים חזקים מאוד לדברים שיקבעו לך במהלך השנה הקרובה. אבל אם הכל נגזר כבר מהרגע שנולדנו, למה צריך את ימי הדין האלו? קודם כל, המילה הזאת שהכל נגזר היא לא מדויקת. להפך, האדם בבחירה שלו גורם את כל מה שיבוא לו. למשל, יש הרבה פסוקים בתורה, ישמר לך, תיזהר לו לעשות כך וכך. כי אם תעשה כך וכך, הארץ תקיא אותך. אתה תרד לגלות, תפסיד את הזכות לשבת בארץ הקודש. יש פסוק כזה. או אם אתם לא תעשו את מה שהתורה מצווה, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ואבתם מהרה מעל ארץ הטובה, אשר השם נותן לכם. זאת אומרת, יש מציאות כזאת שאנשים יעשו עבירות, ויפסיקו הגשמים, והיום זה לא כמו היום מביאים אוניות מטורקיה עם מים, או מטפילים מים. בזמן שלפני 3,000 שנה, אם לא יורד גשם חצי שנה, כל היבול מת, כל הכבשים גובעות, אין בשר, אין עופות, אין מה לאכול, אין חיטה, אין צהרה, אין לחם, אנשים מתחילים למות. זה לא צחוק. ואתה רואה שהתורה מזהירה, שאם תעשו עבירות מסוימות, זה יביא עניות, זה יביא מחסור בגשמים, ויביא כל מיני... או אני אשלח עליכם את הגויים, והגויים ייכנסו איתכם למלחמה, ולא יניחו לכם. ותחיו בבעלה, ותחיו בפחד, ואני אביא עליכם מחלות. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. מחלות שנתתי למצרים בזמן יציאת מצרים, אני לא אשים לכם אם תשמעו בקולי. אבל שם כתוב שאם לא נשמע בקולו, נקבל כל מיני מגפות וצרות ובעיות, ואתה כבר ראית בעיניך שהדברים האלה מתקיימים. לכן, הבחירות של האדם מחליטות את עתידו. מביאים לו עכשיו בגיל 20 שתי בחורות. אחת יפהפייה, אבל אין לה יראת שמיים. לא מעניין אותה הדת כל כך. כן. רק דברים של העולם הזה. גשמיים. כן, גשמיים. והשנייה פחות יפה, אבל מאוד צדקת, רוחנית, מתפללת, מתלבשת צנוע, נאמנה, היא תהיה אימא מצוינת, היא תומכת בבעל, היא אוהבת תורה, היא מסתפקת במועט, יש לה מידות טובות, שומרת על הפה ועל הלשון ועל האוזניים משהו, איך אומרים, תענוג מהצדיקות שלה. עכשיו, בדרך כלל, האדם הולך אחרי התאוות שלו. כן. שהוא רואה את זאת שהמראה שלה בינוני, אולי קצת יותר מדי שמנה או יותר מדי רזה, כל אחד והטעם שלו. ושהוא רואה את היפהפייה הזאת, שהיא בדיוק לטעמו, והיצר הרע שלו נדלק. בדרך כלל, מה אנשים עושים? הולכים עם מה שהמוח אומר או מה שהלב חומד? בדרך כלל מה שהלב חומד. ודאי. אז כ-90% מהגברים, מה יעשו? ייקחו את הבחורה הפחות רוחנית, פחות צדיקה, העיקר שהיא יפה, ויהיה כיף איתה, ויהיה במה להשוויץ. שהיא לא תהיה אימא כל כך טובה, דיה לצרה בשעתה. שהיא לא תהיה אישה כל כך נאמנה, ויהיה לה כל מיני ידידים בפייסבוק וזה, נו, נסתדר גם עם זה. העיקר שיהיה כיף. עכשיו, התורה אומרת שקר החן והבל היופי. נכון, זה חשוב יופי, אבל... אם זה הדבר העיקרי בזוגיות שלך, כל אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. ככה הגמרא אומרת. עכשיו יפה, מה יקרה אחרי לידה 2-3? היא כבר לא תהיה כמו שהייתה, היא כבר מתחילה להזדקן, היא כבר לא, זה מה שהיה פעם, זה לא מה שהיה. אז בעצם אין יותר קשר. כי כל הקשר היה תלוי בדבר הזה, והדבר הזה נשבר. כן. הבנת עכשיו? יש פג תוקף, אתה אומר, גם ליופי. אז מה הנקודה? אז הנקודה היא, אני מסביר מה שאני מסביר, היא ככה. זה שהאדם יש לו תאוות וכל מיני דברים שהוא חומד אותם, זה כבר כתוב בתורה. אבל שום דבר לא נגזר לו מראש. כן. בראש שאנחנו מתפללים, יש את חודש אלול, יש סליחות, מבקשים מחילה, מנסים לתקן את המידות, לתת הרבה צדקה, להשתפר במה שאפשר, כדי שאנחנו ניכנס בראש השנה ליום הדין, שזה יום הדין של כל העולם. יהודים וגויים, אמנם רוב העולם לא מודע לזה, לצערנו הרב, כי הבורות היא גדולה מאוד היום, לצערנו, אפילו בארץ 70-80% מהעם לא יודעים מה זה ראש השנה. תלך היום לתל אביב, תעצור 100,000 חילונים בתל אביב, תשאל אותם מה זה ראש השנה. אחד לדעתי לא יודע את התשובה, אחד מתוך 100,000. תשאל אותם, יגידו לך, זה תחילת שנה חדשה, זה חג, זהו, אבל מה זה? אף אחד לא יודע שזה יום הדין. כל חילוני מצוי בתל אביב, חוף הים, תעצור אותו. תגיד, מה זה ראש השנה? Yeah. יום של כיף, פיקניק, בטבריה, מתקות, סיגריות, בירות, אני יודע מה, נסיעה לחול. שמענו תשובות. אנשים לא מודעים מה זה ראש השנה. עכשיו, תראה, אדם שלא יודע שיש לו משפט, יש לו סיכוי להצליח במשפט,
אם הוא לא מודע שיש משפט, הוא עכשיו חוגג באיזה בער, בזמן שבאיזה בית משפט גוזרים עליו עונש כך וכך. לא היה לו שום מציאות להתכונן למשפט, כי הוא לא מודע למשפט. הוא לא יודע אפילו שיש משפט, הוא לא יודע מתי יהיה המשפט, הוא לא יודע על מה המשפט. ויתרה מזאת, באורח חייו הוא לא יודע את החוקים. הוא לא יודע מה מותר ומה אסור. למשל, אתה תנחת בסינגפור, לא אתה, מישהו ינחת בסינגפור. בארץ הוא יכול לעשן גרס ברחוב, אף שוטר לא יבוא אליו. בניו יורק אותו דבר. הוא ינחת בסינגפור, ידליק גרס, במקום עוצרים אותו ומוציאים אותו להורג. כשמגיעים לסינגפור, הם נותנים לך פתקה. Welcome to Singapore. זה המקום שעבור שימוש בסמים והפצת סמים, אתה תקבל עונש מוות. ולכן, זה שהוא לא ידע שבסינגפור אסור לעשן סמים ברחוב, יוציא אותו להורג, את אף אחד זה לא מעניין. היית צריך ללמוד את החוקים. אותו דבר החילונים. אלה שכבר מאמינים שיש בורא לעולם, או יודעים, מישהו ברא את העולם, אני לא מטומטם, אני יודע שיש בורא לעולם. וגם הם שומעים כל מיני דברים מרבנים, והם לא באים לברר, ולא באים לבדוק, האחריות היא אך ורק עליהם. כמו שיש היום בעולם מעל מיליון בעלי תשובה שגדלו כחילונים גמורים, ואנוכי ביניהם, ולא ידענו הרבה, או שלא ידענו כלום, חלק ממש לא ידעו כלום. אני עוד קצת ידעתי, ידעתי מה שיש בשר כשר ולא, וידעתי דברים מסוימים. אבל יש אנשים פה שגדלו במדינה ממש כמו גויים ב-100%. הם לא יודעים מה זה שבת, הם לא יודעים מה זה חגים, הם לא יודעים מה זה יום כיפור, הם לא מבינים שבפסח אסור לשתות בירה, כלום הם לא יודעים. והאנשים האלה, יום אחד הם פתאום שומעים איזה דרשה, או מי שנותן להם דיסק, או ספר, והם מתחילים לקרוא שם דברים. הם אומרים, וואו, לא ידעתי את זה, גם לא ידעתי את זה, והם לאט לאט משתנים. ויש לי כאלה עשרות אלפים, שזכיתי לשנות את אורח חייהם, רק על ידי דיבורים. אז השאלה היא כזאת, מה עם אותם מאות אלפים ששמעו אותי ולא השתנו? האם הם יוכלו לבוא ולעיתון לא ידענו? ואלה שלא באו לשמוע, יגידו, מה אתה רוצה? אני לא הייתי דתי. ההורים שלי חינכו אותי כמו גוי, תאכל, תשתה, תעשה מה שבא לך. אין חגים, אין איסורים, הכל מותר. מה עכשיו אתם שופטים אותי? מה יגידו לו? ראית שיש מסביבך מיליון, 2 מיליון חרדים ודתיים, ואנשים שנלחמים עבור השבת, ונלחמים עבור כיפור ופסח, וכל הזמן יש מלחמות פה במדינה על הדת. איך זה נלחמת בדת מבלי לברר מה היא קודם כל? אתה רוצה לבטל דבר מסוים, אין שום בעיה, זכותך. אבל לפני שאתה בא ורוצה לבטל אותו מהעם, קודם כל תבדוק מהו, מה היתרונות והחסרונות שלו. עכשיו שאתה יודע במה אתה נלחם, זכותך להביע ביקורת. הרי אם אני אבוא ויגיד לך עכשיו נאום של שעה נגד שייקספיר, הוא טיפש, אני לא יודע מי קורא בספרים שלו, זה ספרים של מטומטמים, שייקספיר הזה חולה נפש. אתה תגיד לי, רגע, סליחה, איזה ספרים של שייקספיר קראת? אף אחד. אז איך אתה ככה מתנף עליו? על משהו שאתה לא יודע. אתה לא יודע מה זה, אתה לא פתחת שייקספיר. אז הרי אני אהפך לליצן החצר. אם אני אבוא ואיתן, שייקספיר מטומטם, ספרים טיפשים, טיפש מי שקורא אותם, חבל לבזבז עליו דולר. ויגידו לי, טוב, תגיד לנו איזה ספר של שייקספיר קראת, למה הוא כל כך גרוע? סליחה, אבל לא קראתי אף ספר, אין לי מושג מה כתוב שם. יגידו לי, אתה חולה נפש. איך אתה מתנף על משהו שאתה לא יודע אחוז ממנו מהו? מילא היית בא ואומר לנו איזה 10 ספרים של שייקספיר ואתה בקי בכל פרט ואתה מסביר למה זה בזבוז זמן, אז אנחנו יכולים להתחיל דיון. זה אני לפעמים בדרשות שלי קמים כל מיני אקדמאים ואומרים כל מיני שטויות על הדת. ואני זה מבורות. ברור, ואני שואל אותם, תגיד, אתה קראת אי פעם את התורה פעם אחת בחייך? עזוב 100 פעמים, פעם אחת. מתחילתה הצופה, תמיד התשובה היא לא. מעולם לא מצאתי ב-28 שנים חילוני אחד בכדור הארץ. אמריקאי, אירופאי, ישראלי, קנדי, מה שאתה רוצה, שמדבר נגד הדת ואי פעם, פעם אחת בחייו קראת התורה. כדי שהוא רק יכול להסביר לי את ההסבר המילולי הפשוט של ילדים בני 5, מה שבישיבות ילדים, אין לו מושג מה כתוב שם. כל מה שיודע זה כל מיני בעלי מניפולציות למיניהם שמנסים להשחיר את הדת, והוא נותן נאומים נגד והוא לא יודע מה זה. אז אני בא ואומר, קודם כל בוא תבדוק מה יש שם. תבין למה יש שבת, תבין למה החרדים מפגינים, תבין למה הם נלחמים, תבין מה זה רבנים. היום אנשים מזלזלים ברבנים, עושים בטלוויזיה כל מיני תיאטרון בובות על הרב עובדיה וכל מיני גאוני עולם. בסדר. הם לא יודעים מהאנשים האלה, הם היו יודעים אחוז מחוכמתם, הם היו
בוש ונחלם. הם לא היו מבינים מה הם עושים, הרי הם לא ידעו מי הם, הם רק רואים ככה דמות ועושים מזה צחוק. כי הם לא מבינים א' ב'. ברגע שיבינו, תאמין לי שהגישה שלהם הולכת להשתנות בגדול.